אוקיי, אז ערב טוב לכולן. שיעור יהדות והורות עוד הפעם בזום. זה מדהים אותי שאנחנו מתחילות להתרגל לזה, זה מפחיד אותי שאנחנו מתרגלים לזה. אני לא רוצה להתרגל לזה. אני רוצה שזה תמיד יהיה לא נוח, ושתמיד נזכור שאנחנו בתקופה מטורפת. אבל תקופה מטורפת או לא, אנחנו מנסים כולנו לשמור על איזושהי שגרה ועל איזושהי מסגרת, ואיכשהו להחזיק את עצמנו, שנצליח לנווט את המים הסוערים האלה ולהגיע לעבר השני, לחוף מבטחים שנטול קורונה. אנחנו בפרשת ויחי, וקראתי לפרשה הזאת, לשיעור, קראתי חיים אשאלה ממנו. לקחתי את הפסוק הזה, עשיתי לו שעטנז, מפסוק בתהילים שכתוב, חיים שאל ממך ונתת לו אורך ימים עולם ועד, ומתח תפילת מוסף של יום כיפור, שאנחנו אומרים, אוכיל על הכל, אכלה פניו, אשאלה ממנו מענה לשון, אשר בקהל העם אשירה עוזך, הביע רננות בעד מפעליו, לאדם מערכי לב, ומהשם מענה לשון. זאת אומרת, אנחנו יש לנו מערכים, אנחנו מתכוננים, אנחנו מתכננים, אנחנו רוצים דברים, אבל זה הקדוש ברוך הוא שמחליט מה יקרה ומה יהיה. הלימוד שלנו היום מוקדש לעילוי נשמת יצחק בן מרים הכהן, רוח השם תניחו בגן עדן. אנחנו ננסה בשיעור הזה לראות את התמונה השלמה, את המסר של חומש בראשית. אנחנו יודעים שבבראשית נברא העולם והתקלקל העולם מחטא האדם הראשון, אבל החומה שלנו מסתיים בפרשה של חיים. אנחנו מתחילים עם מוות של כללה, יכול מעץ הדעת מות ומת, אבל אנחנו מסיימים את החומש בחיים. ויחי יעקב, פרשת ויחי. זו פרשה ה-12 והאחרונה של חומש בראשית. יעקב אבינו עומד למות, הוא מברך את הבנים של יוסף, והוא מברך את כל השבטים. הוא מוציא מיוסף הבטחה שהוא יעלה את העצמות שלו לקבורה בארץ ישראל, במערת המכפלה, שבאמת נעשית אחר כך ברוב עם. ובסוף הפרשה גם יוסף הולך בדרך כל בשר. ואנחנו נפרדים לא רק מיעקב ויוסף, אנחנו נפרדים, כמו שאמרתי, מתקופה. ספר בראשית הוא באופן כללי תולדות ימי העולם. מההתחלה, מבריאת העולם ועד עכשיו. מעכשיו והלאה, מחומש שמות שאנחנו נתחיל בעזרת השם בשבוע הבא, אנחנו מתחילים להתמקד לא בתולדות העולם, אלא בתולדותיו של עם. עם יעקב, עם ישראל. בראשית זה כביכול התקופה של הילדות והנערות, ומעכשיו אנחנו נתחיל בחומש הבא את תקופת ההתבגרות שלנו, תקופה של התהוותו של עם. עם כל האתגרים ועם כל הקשיים ועם העליות ועם הירידות שליוו אותנו בספר בראשית, הקדוש ברוך הוא היה איתנו וליווה אותנו לאורך כל הדרך. ואחרי שיוסף נפטר, יקום פרעו חדש אשר לא ידע את יוסף, ומתחיל לסבל של הגלות הראשונה של עם ישראל, ויחד איתה מתחיל גם ההיעלם וההסתר פנים של הקדוש ברוך הוא. וכמו בכל הפרשות בתורה, גם בפרשה הזאת יש כל כך הרבה על מה לדבר, וקשה תמיד לבחור על מה להתמקד ואיפה לצלול קצת יותר לעומק. אז מכיוון שזו הפרשה האחרונה, אז זה די מתבקש שאם זה הפרק המסכם של כל החומש, אז אנחנו צריכות לנסות לראות מה השורה התחתונה, מה המסר, עם מה משאיר אותנו חומש בראשית. אז הפרשה שלנו מתחילה במילים, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה. לקראת סוף הפרשה יעקב אבינו נפטר, ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבה ויאסף אל עמיו. והתורה מסתיימת, הפסוק האחרון שלה בפרשה, וימות יוסף בן 110 שנים, ויחנתו אותו, וישם בארון במצרים. זה תמיד מזכיר לי שאני עושה את זה,
שהייתי קטנה הייתי מבקשת מסבתא שלי זיכרונה לברכה שתספר לי סיפור. ואף פעם לא היה לה זמן, תמיד הייתה נורא עסוקה. הייתה אומרת לי, אני אספר לך סיפור. פעם הייתה עגלה, וזו הייתה התחלה, ואחר כך הייתה ביצה, וזה היה האמצע, ואז הגיע הקוף, וזה היה הסוף. עכשיו נתתי שלושה פסוקים של התחלה, אמצע וסוף, וזה הזכיר לי. אז כמו בפרשת חיי שרה, גם עכשיו בפרשה הזאת, שהכותרת של החיים ויחי, אנחנו בפרשה שמדברת על מוות, לא על חיים, כמו בפרשת חיי שרה. אבל אם בפרשת חיי שרה היינו צריכים ללמוד על שרה מתוך מה שהתרחש לאחר מותה של שרה, מכיוון שלאורך חייה לא ממש שמענו עליה כל כך הרבה, הרי שכאן בשיעור הזה שלנו, בפרשה שלנו, מזומן לנו שיעור אחר. שמענו הרבה מאוד הרי גם על יעקב וגם על יוסף, לאורך הרבה מאוד פרשות, ואנחנו מרגישים שאנחנו די מכירים אותם. אז הפעם אנחנו מסתכלים ואנחנו מנסים לראות מה יש לפרשה הזאת שמדברת, שמספרת לנו על מוות, ללמד אותנו על החיים. אז את השיעור הראשון דרך של הפרשה אנחנו מוצאים דווקא בהפטרה של הפרשה, שהפרשה ממקדת אותנו בנושא עצמו, והנושא הוא צוואה. כתוב בפרשה, ויקרבו ימי דוד למות, ויצב את שלמה בנו לאמור. זאת אומרת, אנחנו רואים בהפטרה שגם דוד על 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 מיטת מותו קורא לשלמה בנו ומשאיר לו צוואה, ויצב את שלמה בנו לאמור, משאיר לו את כל מה שיש לו להשאיר לו. בוויקיפדיה כתוב שצוואה באופן כללי זה כל אמרה או אמירה או ציווי שמבקש ומצפה אדם שיעשה למענו בענייניו לאחר מותו. זה הרעיון של צוואה. על פי המילון, יש לנו לצוואה שני מובנים. אחד, צוואה מדובר על מסמך בעל תוקף משפטי. כתוב מסמך עם תוקף משפטי שמבטא את הרצון של אדם של מה יעשה איתו או עם נכסיו ומה שהוא משאיר אחריו אחרי מותו. בעיקר זה קשור לכל מה שקשור לרכוש. המובן השני, צוואה של בן אדם זה הערכים של הבן אדם, זה החזון של הבן אדם, זה מה שהבן אדם משאיר כזיכרון אחרי מותו, המורשה שלו, יותר מאשר הירושה שלו, זאת המורשת שלו, המורשה שלו, מה הוא משאיר אחריו. ואנחנו מוצאים שהמקור לשני המובנים האלה במילון הם בעצם נמצאים בחז"ל. המקור הראשון נמצא במסכת ברכות, במובן של הוראה, של ציווי, שמדבר על הפסוק של וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והמסכת ברכות או כותבת וכתבתם הכל בכתב אפילו צוואות. זאת אומרת, הקטע הזה של לכתוב על מזוזות ביתך ובשעריך זה לא רק לזמנים שלך אלא גם להשאיר את זה כצוואה למי שמגיע אחריך, או שזה גם במובן של הוראה מה עליך לעשות, כן? זה הצוואה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, זה הציווי, זה ההוראה, זה מה שמשאירים שמבקשים לעשות אחר כך. במסכת בבא בתרא יש איזה יותר מובן של מסמך משפטי, שהבן אדם מדבר על מה יעשה בקניין שלו, ברכוש שלו, אחרי מותו. כתוב, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה, וכתוב, בצוואה אלמה. זאת אומרת, בעולם הזה צריך להשאיר איזה שהוראות שנקראות צוואה, שישאירו את ההוראות לבית, למשפחה, מה יעשה אחריך, כי בסופו של דבר אתה מת ולא תחיה. אז זה הרעיון הזה של הצוואה שעולה לנו מתוך ההפטרה של הפרשה שלנו. אז קשה להתעלם מהעובדה שהמילה צוואה, אם מנקדים אותה אחרת, נקראת לגמרי אחרת. האותיות צדיק וו א' ה' יכולות להיקרא צוואה, מהשורש של ציווי, והן יכולות גם להיקרא צועה מהשורש של יציאה. ואולי זה לא מקרה שאלה אותיות, כי אם אנחנו נתעלם רגע מהאסוציאציה הלא נעימה
שמעוררת בנו המילה הזאת, בשני המקרים מדובר על דברים שנשארים מאחורינו, דברים שאנחנו לא לוקחים איתנו, דברים שאי אפשר להמשיך איתם, אי אפשר לקחת אותם, הם צריכים להישאר מאחורה. בין אם זה הרכוש שלנו, בין אם זה דברים שעשינו למען אחרים, בין אם אלה זה המצוות שלנו, ובין אם זה איזושהי פסולת שהשארנו מאחורינו לאחרים לנקות אחרינו, גם זה קורה. כל מה שבן אדם לא יכול לקחת איתו בעצם לעולם הבא. בשורה התחתונה מדובר כאן על מה שנשאר בסופו של דבר מאחורינו כשאנחנו כבר לא פה. אז בואו נראה איך אנחנו לומדים את זה בעצם מתוך הפרשה שלנו, מהפירוש של רש"י לפסוק. ויחל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף רגליו אל המיטה, ויגבה ויאסף אל עמיו. מה מדובר כאן? זה בעצם אחרי שיעקב אבינו סיים את כל הברכות שהיה לו לשבטים, לבנים שלו. הוא גבה ונאסף אל עמיו. ורש"י אומר לנו, ויגבה ונאסף, ומיטה לא נאמרה בו. זאת אומרת, רש"י אומר, הפסוק, התורה, משתמשת בשתי מילים, גבה ונאסף, אבל היא לא משתמשת במילה מוות, היא לא משתמשת במילה מיטה, היא לא אומרת מת. התורה אומרת שיעקב אבינו גבה, ואז הוא נאסף. היא לא אומרת שהוא מת. ואז הוא מוסיף רש"י ואומר, ואמרו רבותינו, כן, בבלי, במסכת תענית, יעקב אבינו לא מת. ונשאלת השאלה, למה בדיוק מתכוון רש"י? מה זאת אומרת יעקב אבינו לא מת? כן, הרי אנחנו יודעים שהוא מת. מה זאת אומרת יעקב אבינו לא מת? אז פשוטו של מקרא מרחיב לנו טיפה את התמונה ואומר לנו ככה, ויגבה ויאסף נאמרו בו גביעה ואספה, ומיטה בפירוש, המילה מיטה בפירוש לא נאמרה בו. על זה רבותינו בחז"ל במסכת תענית אמרו, מזה מסיקים שיעקב אבינו לא מת אלא הוא חי לעולם. עכשיו לא רק שהם לא הסבירו לנו, הם סיבכו אותנו עוד יותר עכשיו. לא רק, רש"י אומר יעקב אבינו לא מת, פשוטו של מקרא שמסביר את רש"י לא, אומר לנו לא רק שיעקב אבינו לא מת אלא הוא חי לעולם. וזה מאוד מוזר, איך יכול להיות בן אדם שנפטר מן העולם לא רק שהוא לא מת אלא שהוא חי לעולם? זה קצת מוזר. אז אנחנו הולכים לגמרא, לגמרא למסכת תענית, כדי לבדוק מה באמת כתוב שם, למה בדיוק הכוונה. אז כתוב שם ככה, אנחנו ננסה לאט לאט להסביר את זה. אמר לו רבי יצחק לרבי נחמן, איך זה יכול להיות שרבי יוחנן אמר יעקב אבינו לא מת? הוא שואל אותו, רבי יצחק שואל את רבי נחמן, איך זה יכול להיות שרבי יוחנן אמר שיעקב אבינו לא מת? הוא מנסה לבדוק איתו את העניין. אז רבי נחמן עונה לו, והוא דומה, לא, ורבי יצחק מוסיף לו כדי לחזק את הטענה, אני אקרא את התרגום, לא את הארמית, כי גם אני לא מבינה את הארמית בין כה וכה, וכי לשב ספדו הסופדים, חנתו החונתים וקברו הקוברים? הוא אומר לו, איך זה יכול להיות שהוא לא מת אם ספדו אותו וחנתו אותו וקברו אותו? הרי זה אלה דברים שנעשים עם המתים, לא עם החיים. אמר לו, מקרא אני דורש, אני רוצה שתביא לי מקור, שתסביר לי את זה, איך זה יכול להיות. והוא עונה לו ואומר לו, כמו שכתוב בירמיהו, ואתה אל תירא עבדי יעקב, נאום אדוני, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים. יש פסוק בספר ירמיהו שאומר, אל תירא עבדי יעקב, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, נאום השם, ואל תחת, תחת זה מילה נרדפת לפחד, אל תפחד ישראל, שמו של השני של יעקב, כי הנני, אני הקדוש ברוך הוא, מושיעך מרחוק, מרחוק אני אגיע ואני אושיע אותך בסופו של דבר, ואת זרעך, לא משנה מאיפה הם יהיו, מהארצות שבהם הם יהיו שבויים, בסופו של דבר אני אאסוף את כולם, את כל הזרע שלך, את כל הבנים שלך, ואני אושיע את כולם, לא משנה כמה רחוק הם יהיו. מקישו, המבינים מזה, כאילו המסקנה מזה,
לזרעו, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. מה באה אומרת הגמרא? למה, מאיפה אנחנו מגיעים למסקנה הזאת שרשי אומר יעקב אבינו לא מת, ולא רק שאנחנו אומרים שהוא לא מת, אנחנו אומרים אלא הוא חי לעולם. הגמרא מסבירה לנו כאן בסיפור, בדיון שבין שני הרבנים, רבי יצחק לרבי נחמן, שמהמקור בתוך ספר ימיהו הם מבינים שכל עוד זרעו של יעקב חי, יעקב חי. כל זמן שהזרע של יעקב, שזה הילדים שלו, והנכדים שלו, והנינים שלו, וכו' וכו' בשרשרת הדורות עד היום עד אלינו, שגם אנחנו מזרעו של יעקב, ונקראים לכן בני ישראל, כל זמן שבניו, כן, בחיים, הבנים שלו זה אנחנו, כל זמן שבניו של ישראל, של יעקב בחיים, זרעו בחיים. זאת אומרת, פשוטו של מקרא מסביר לנו, שהרבה מאוד מפרשים דנו בסוגיה הזאת, זה לא סוגיה פשוטה. הם ניסו להבין איך זה יכול להיות שהוא לא מת, איך רשי מסביר את זה בצורה כזו, אחרי שבפירוש אמרו שחנתו אותו וספדו אותו וקברו אותו. אלה באמת לא דברים שעושים עם החיים, אלא עם המתים. ומביאים אותנו למסקנה, שרובם מסכימים עם רשי, מקיש הוא לזרעו, זאת אומרת, מאחר וזרעו של יעקב בחיים, ומורשתו של יעקב בחיים, לפיכך אי אפשר להשתמש איתו בלשון מיתה, אי אפשר לומר עליו שהוא מת, כי בני ישראל שנקראים על שמו והולכים בדרכו, חיים וקיימים לעולם. זאת בעצם המסקנה. באים ואומרים, הסיבה שקוראים לפרשה הזאת ויחי, והסיבה שמדברים על זה שיעקב אבינו לא מת אלא חי לעולם, היא שזרעו של יעקב שנקראים על שמו והולכים בדרכו, גם אלה וגם אלה חיים וקיימים לעולם ועד, ולכן בזכותם יעקב לא מת. אלה שנקראים על שמו והולכים בדרכו. ומה גורם לכולם להגיע למסקנה הזאת? יש עוד מסכת אחת שנקראת בבא בתרה, שבה רבי פנחס בן חמה כותב ושואל, נותן דוגמה מספר מלכים א', שהיה איזה מישהו במצרים שנקרא הדד, והדד שמע במצרים כי שכב דוד עם אבותיו וחימת יואב שר הצבא. ושואלים במסכת הזו, למה כתוב כאן במלכים א' דוד שכב עם אבותיו ומת יואב שר צבאו? למה ההבדל בין שניהם? למה דוד שוכב עם אבותיו, שזה גם כן אנחנו יודעים שזה כן מיתה, אבל על דוד אומרים שכב עם אבותיו, ועל יעקב שר צבאו כתוב שהוא מת. מה, למה הפרש כאן בין שניהם? למה לדוד נאמר שכיבה ועל יואב נאמרה מיתה? כתוב שהניח דוד בן נאמרה בו שכינה, יואב שלא הניח בן נאמרה בו מיתה. מה זאת אומרת? אנחנו יודעים שלדוד המלך היה צאצא, היה לו בן, היה לו את שלמה המלך שהלך בדרכו. ליואב לא היה בן, הוא לא הניח בן. דוד המלך שוכב עם אבותיו, יש לו המשך. ליואב הוא לא הניח בן ולכן אין לו המשך ולכן כתוב עליו מת. אוקיי? אז הם כותבים, אלא דוד שהניח בן כמותו, כמו שהוא, נאמרה בו שכיבה, ויואב שלא הניח בן כמותו, נאמרה בו מיתה. זאת אומרת, בעצם החז"ל מסבירים לנו שהסיבה שמדברים על בן אדם גם אחרי מיתתו שהוא נקרא חי, כמו יעקב אבינו, זה מכיוון שהוא השאיר אחריו בנים שנקראים על שמו והולכים בדרכו. שני הדברים האלה, אחד מהם או שניהם צריך להתקיים, כדי שיגידו לבן אדם שהוא חי. אם הוא השאיר בנים שנקראים על שמו, בנים או בנות כמובן שנקראים על שמו, ואם הבנים והבנות האלה הולכים בדרכו.
אז אותו דוד שאיתו התחלנו את השיעור, שדיברנו על זה, עליו שהוא זה שנמצא בהפטרה של השבוע, וישכב דוד עם אבותיו ויקבר בעיר דוד, כתוב עליו וישכב, גם עליו כתוב וישכב, בדיוק כמו על יעקב, גם זה וגם זה לא כתוב עליהם מת, לא כתוב את המילה מת. והסיבה שמסבירה לנו, מסבירים לנו המקורות שלנו, זה מכיוון ששניהם השאירו בנים שנקראים על שמם והולכים בדרכם. אז יעקב לא מת כי הוא השאיר משהו מחייו בנו ואיתנו. מה הוא השאיר בנו ואיתנו? אחד זה את הברכות שהוא מברך את כל הילדים שלו, ברכות שמתקיימות והתקיימו בתוך השבטים לאורך הדורות. והדבר השני שהוא משאיר לנו, זה ברכה שהוא משאיר לנו לכל הילדים שלנו. לילדים שלנו, לכל הדורות הבאים, עד שתגיע הגאולה השלמה במהרה בימינו. יעקב בעצם משאיר לנו משהו ממנו, משהו שיחיה איתנו ובנו, עד שיבוא המשיח, עד שתגיע הגאולה השלמה. ואיך אנחנו יודעים את זה? כתוב בנבואה של ישעיהו בן אמוץ, של הנביא ישעיהו בן אמוץ, על חזון אחרית הימים, שבא ימלוך מלך המשיח, וזאב יגור עם כבש, ומציון תצא תורה לכל העולם. כתוב שם הפסוק הזה, אז יבקע כשחר אורך, וארוכתך מהרה תצמח, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. אז יבקע כשחר אורך, אז כולם יראו את האור הגדול של ציון, של ארץ ישראל. יבקע, אלה אותיות יעקב. אנחנו רואים שבסופו של דבר, כשתגיע הגאולה השלמה, גם אז יעקב נמצא שם. זאת אומרת, הליווי שלו הוא מעכשיו, מהרגע שאנחנו מתחילים את הגלות הראשונה, עד שהגלות האחרונה, גלות שאנחנו נמצאים בה, תסתיים, כמו שמנבא הנביא ישעיהו בן אמוץ, אז יבקע כשחר אורך, יבקע אותיות יעקב, נמצאות שם. אז מה אמור? אז אמרנו שהאחד זה הברכות שהוא מברך את הבנים, והדבר השני זה הברכה שהוא משאיר לנו לברך את כל הילדים. ומה הברכה שמשאיר לנו לברך את כל הילדים? זאת הברכה שמתחילה במילים, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. את זה משאיר לנו יעקב, שנעביר הלאה והלאה והלאה לכל הדורות, לכל הילדים. הוא מבקש יעקב, כן, חלי, רוצה לשאול משהו. למה הברכה באמת על אפרים ומנשה? אני מתכוונת לענות על זה עכשיו. אוקיי, והשאלה הקודמת שלי, כן. האם ליואב היו בנות או לא היו בנות? היו לו בנים, רק לבנים. היו לו בנים, אבל הם לא היו בנים שהלכו בדרכו והם לא נשאו את שמו, הם היו בנים שמרדו בו. לבריאות. כתוב על הבנים שלו בספר עזרא, אם את רוצה לחפש, עזרא ח' פסוק ט' מבני יואב, עובדיה בן יחיאל, מסופר שם את הסיפור הזה, למה זה לא נחשב כאילו הוא השאיר אחריו המשכיות. אז בוא נראה גם מה... לי היה שאלה, אם אפשר עכשיו, על אותה שאלה שחלי שאלה, אם יש למישהו בנים, אבל יש בנות. בנים ובנות זה אותו דבר, בנים זה נחשב הילדים. אוקיי. בנים בעברית זה הילדים. מהעין של תורה אני... כן, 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 בנים נחשבים ילדים, זה, זה ילדים. תודה. לבריאות. אז בוא נראה מה המורשה של יעקב אבינו, מה הוא השאיר לנו. אז יעקב הוא נמצא על ערש דווי, הוא מבקש מיוסף להביא לו את הבנים שלו. לבנים של יוסף קוראים מנשה ואפרים. וכמו שאנחנו יודעים, מנשה ואפרים נולדו בארץ מצרים, וכשיוסף היה במצרים, שליט מצרים, והסבא שלהם לא מכיר אותם. זאת אומרת, הוא הכיר אותם כשהוא הגיע למצרים, הוא נמצא שם כבר 17 שנה, אז הוא מכיר את הנכדים, אבל הנכדים האלה, מכל 70 הנפש שירדו למצרים בפרשה האחרונה, שמסיימת לנו,
מסתיימת לנו ב-70 נפש ירדו למצרים, מנשה ואפרים לא היו חלק מה-70 נפש האלה. גם אוקיי, אז הוא מבקש מיוסף שיביא לו את הבנים לברך אותם. ויוסף מעמיד את מנשה הבכור משמאלו של אבא שלו, זאת אומרת מול יד ימין של אבא שלו, ואת אפרים הוא מעמיד לימינו של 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 סבא של יעקב, כדי שהוא יהיה ליד יד שמאל של סבא, כדי שהוא יניח את יד ימין על הראש של הבכור ואת יד שמאל על הראש של הצעיר, לפי הסדר כמו שצריך, בלי לבלבל. אבל יעקב לא מניח את יד ימין על מנשה ואת יד שמאל על אפרים. יעקב מסכל את הידיים שלו ומניח את יד ימין שלו על, רגע, הסתבכתי? כן. לא, אני הסתבכתי. לא הסתבכתי, זה בסדר, עשית טוב. כן, כן, כן. אז הוא מניח, נכון, הוא מניח את יד ימין על היד שאמורה להיות לבכור על אפרים הצעיר, ואת יד שמאל שאמורה להיות לצעיר על מנשה הבכור. הוא מסכל את הידיים ועושה ככה. במקום להניח ככה מנשה ואפרים, הוא מניח ככה אפרים ומנשה. אוקיי? וכתוב, וישלח ישראל את ימינו וישת על ראש אפרים והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה, סיכל את ידיו כי מנשה הבכור. עשה ככה. יוסף מנסה לתקן את אבא שלו, חושב אולי אבא זקן, הוא לא שם לב, אולי הוא לא רואה טוב, אולי הוא מתבלבל, הוא לא מכיר את הילדים מאז שהם היו ילדים קטנים אולי, אבל יעקב מתעקש לשים את הימין על האח הקטן ואת שמאל על הבכור. ואנחנו רואים כאן דז'ה וו, ממש דז'ה וו, כאילו תמונה שחוזרת לנו מימים ימימה מאחורנית, שנים אחורנית אנחנו הולכים, על יעקב שקנה את יעקב הצעיר שקנה את הבכורה מאחיו הגדול, מאסב, על יעקב הצעיר שגנב את הברכה של אחיו עשיו הבכור מאבא שלו, מיצחק, על יעקב שהעדיף את רחל הצעירה על לאה הבכירה, כן? העדיף את הילד הצעיר שלו, את הילדים הצעירים שלו, את יוסף ואת בנימין, על הילדים הגדולים שלו. והנה יעקב עושה את אותו דבר עוד הפעם עם הבנים של יוסף. ואנחנו שואלים להם, כאילו, למה, כאילו מה, אנחנו לא לומדים מהטעויות של העבר? למה חוזרים על טעויות העבר? מה זה החזרה הזאת? למה הוא מחליף עוד הפעם בין הקטן לגדול? אבל יעקב אולי זקן ואולי הוא לא רואה טוב, אבל הוא צלול לחלוטין והוא יודע בדיוק מה הוא עושה. הוא מרגיע את יוסף והוא אומר לו, ידעתי בני, ידעתי, גם הוא, והוא מתכוון למנשה הבכור, יהיה לעם, וגם הוא יגדל, הוא יהיה לעם גדול. ואולם אחיו, הוא מדבר הקטון, הוא מדבר על אפרים, יגדל ממנו, וזרעו יהיה מלוא גויים, יהיה לו הרבה עמים, עמים גדולים יצאו ממנו. אז מסופר לנו בפרשת מקץ, שכבר קראנו אותה, על הולדת בניו של יוסף, ועל השמות שהוא נותן להם. כתוב לנו, ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה, כנשני אלוקים את כל עמלי ואת כל בני ביתי. ואת השם השני קרא אפרים, כי הפרני אלוקים בארץ עוני. זאת אומרת, הוא נתן לילדים שלו שמות שיש להם קשר לחוויות שהוא עבר במסע הזה שלו, בגלות הזאת שלו, מהמשפחה שלו למצרים, כן? שמנשה נולד אחרי שהקדוש ברוך הוא ראה את כל הקשיים שלו ואת כל העמד שלו ואת כל בית אבי, כל מה שהוא הפסיד, ואת השם השני אפרים, כי בסופו של דבר הפרה אותו הקדוש ברוך הוא והביא עליו את כל העושר והטוב הזה, גם בארץ הענייה הזאת, בארץ עוני, בארץ של הכאב הזה. הרב יונתן זקס עליו השלום כותב בספר שלו שיח ושיג, שישנה הבחנה סוציולוגית ידועה על אוכלוסיות של מהגרים, ויש איזה חוק שנקרא חוק הנסן. אני אסביר לך מה זה, מה החוק הזה אומר.
החוק הזה אומר שהדור השני מנסה לזכור את כל מה שהדור הראשון ניסה לשכוח. זאת אומרת, בדרך כלל מהגרים מגיעים ומנסים לשכוח את את הארץ שממנה הם הגיעו, ולהיטמע בתוך המקום ולהידמות למקום שהם נמצאים בו. הדור השני שמגיע רוצה דווקא את המורשת של ההורים שלו, לדעת את השייכות שלהם, לדעת מאיפה השורשים שלהם, מאיפה הם הגיעו, למי הם שייכים. הם דווקא מעוניינים לחזור לשורשים שלהם, לא להתעלם מהמקום החדש שבו הם גרו, כן, למקום שההורים שלהם היגרו ממנו, אבל הם לא רוצים רק את התרבות של המקום שאליו ההורים היגרו, אלא הם גם רוצים את השורשים של מאיפה ההורים שלנו הגיעו. רואים את זה גם בארץ שלנו, ראינו את זה מאוד טוב, על העליות שהגיעו וניסו לשכוח לגמרי את כל התרבויות של מאיפה הם הגיעו ולהיטמע בתוך הארץ, ולהפך, הדור הבא שהגיע אחר כך רצה את התרבות ואת את הזיכרונות ואת השורשים שמהם ניסו ההורים להתנתק כשהם הגיעו לארץ. אז אנחנו רואים את זה, שהשמות שיוסף נתן לבנים שלו רומזים בדיוק לחוויה הזאת שהוא מדבר עליה הרב, על חוק הנסן הזה. מנשה מלשון נשייה. מה זה נשייה? זה שכחה, זה מילה נרדפת לשכחה. כי נשני אלוקים את כל עמלי ואת כל בני ביתי. הקדוש ברוך הוא עזר לי לשכוח את כל הצער שהיה לי שמה. ואפרים מלשון פריה, מלשון פריון, ומלשון הצלחה, כי יפרני אלוקים, אבל הוא מוסיף גם בארץ עוני, כי הוא לא שוכח שאת כל העושר הזה שהקדוש ברוך הוא יפרע אותו והשפיע עליו דווקא במקום הזה, הוא עדיין לא בבית אבא, הוא נמצא בגלות, הוא לא שוכח את זה. אז יוסף, מסתבר, הוא חווה את חוק הנסן הזה בשלמות. הוא גם היה לו את חוויית הדור הראשון של לנסות לשכוח את מה שהיה, כי זה כואב, ולהיטמע במקום שאני נמצא בו כדי להרגיש טוב עם עצמי, אבל גם את חוויית הדור השני, לזכור מאיפה באתי. אז הוא גם שכח וגם זכר. הרב שלום נוח דרזובסקי, הנתיבות שלום, מביא מהדברים של דברי שמואל, שזה רבי שמואל ויינברג, שהיה האדמור הראשון של חסידות סלונים, והוא מסביר לנו דבר שהוא בעיניי גאוני ומדהים, שמאוד מאוד ריגש אותי, הראייה הזאת. הוא מסביר שיוסף התחלק לשני שבטים, לא כמו שאר השבטים. כל שבט נשאר כמו שהוא. רק יוסף היה זה שהתחלק לשני שבטים. למה? הוא אומר שהמידה של יוסף, התכונות שלו, של יוסף, הם שתי מידות בעצם. היה לנו את המהות של יוסף הצדיק, הוא בא ואומר, מורכבת משתי מידות. אחת נקראת סור מרע, והשנייה נקראת ועשה טוב. שתי מידות שיש לו בתוכו, ולכן הוא נקרא יוסף הצדיק. ורואים את זה, ככה הוא אומר, גם בשמות שהוא נתן לבנים שלו. מנשה, מלשון נשני, מלשון שכחה, מלשון סור מרע, לשכוח מהרע, לעזוב את הרע. ואפרים עניינו עושה טוב, מכיוון שגם בארץ עוני, בתוככי התאוות האלה, בתוככי העבודה הזרה, וכל 49 שערי הטומאה שבמצרים, אפילו בתוך זה אפרני הקדוש ברוך הוא בעשייה טובה, בתוך עשייה טובה. וזה בעיניי מדהים לראות את זה, שזה לא רק השמות שהוא נתן לו שמעידים על החוויה שלו, מה שהוא מנסה לשכוח ולזכור, או גם לזכור וגם לשכוח, אלא גם יש כאן עניין של מעיד על הפנימיות של יוסף, של המהות שלו שמורכבת מהצדיקות שלו, שמורכבת משתי מידות, סור מרע, מנשה, שכחה, ועשה טוב, אפרים, אפריה, עשייה טוב, כן, השפעה טובה. אז מה כל כך מיוחד בפסוק הזה? מה כל כך מיוחד הפסוק הזה? ישמחה אלוקים כאפריים וכמנשה, שזו דווקא הירושה שיעקב משאיר לנו, שזה מה שמסמל את החיים שלו. אז כשיוסף מביא את שני הבנים שלו לעמוד מול יעקב, שואל אותו יעקב שאלה מאוד מוזרה. הוא שואל אותו, וירא ישראל את בני יוסף ויאמר, מי אלה?
מה זאת אומרת מי אלה? אתה לא מכיר את הנכדים שלך? אתה כבר 17 שנה גר במצרים. אתה לא מזהה את הילדים. כאילו, מה זה מי אלה? אתה לא מכיר אותם? אין מצב שהוא לא מכיר אותם ולא יודע. לא, ואין מצב שהוא לא מזהה את הנכדים שלו. אז צריכים להבין מה זה השאלה הזאת. אז הנתיבות שלו מסביר לנו. הוא כותב, מי אלה? אלה אותיות, אותיות של השם של הקדוש ברוך הוא. מה הוא אומר? השם של הקדוש ברוך הוא מעיד על מידה של יראה. הרי אנחנו יש לנו שני אופנים של עבודת השם, ליראה ולאהבה. אנחנו אומרים להיות גם יראה וגם אהבה, זה צריך לבוא ביחד. זה כמו סור מרע ועשה טוב, יראה ואהבה, שניהם ביחד צריכים להיות כדי שיהיה את המידה הגדולה הזאת שנקראת יוסף הצדיק, שזה יהיה עבודה שלמה. אז הוא בא ואומר שבעצם יעקב ראה שאפרים ומנשה עובדים את השם במידת היראה. כי זה, לכן הוא שאל אלה, מי אלה? השם של הקדוש ברוך הוא שמעיד על היראה. ובגלל זה הוא שאל מי אלה. הוא שואל בעצם את יוסף, למה, מה הסיבה שעיקר העבודה של אפרים ומנשה היא במידת היראה ולא במידת אהבה? כשהוא שואל את יוסף מי אלה, הוא שואל אותו בעצם, למה הבנים שלך מתמקדים יותר בעבודה של יראה מאשר בעבודה של אהבה? שהרי אהבה זו מידה גבוהה יותר. ששאלו את הלל הזקן לומר את התורה על רגל אחת, מה הוא אמר? ואהבת לרעך כמוך, זאת כל התורה כולה. זאת אומרת שאהבה זה בעצם המידה הגבוהה יותר שבאמצעותה אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא. באמצעות אהבה, כדי להיות מסוגלים לאהוב בן אדם אחר, אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, לעבוד על המידות שלנו דרך המצוות ודרך עבודת השם, כדי שנהיה מסוגלים לראות בעצמנו את הטוב, כדי שנוכל לראות את זה באחרים ולאהוב אותם כמו שאנחנו מסוגלים לאהוב גם את עצמנו. אבל העבודה הזאת של האהבה הזאת עבודה קשה מאוד, הרבה יותר קשה מאשר יראה, כן? אנשים בדרך כלל לא עוברים באור אדום או עוצרים בעצור כי הם מפחדים שיעמוד שם שוטר וישים להם דוח. לא מכיוון שהם נורא אוהבים את מי שאולי יעבור בצומת. זה מפחד. יראה זה מקום כביכול נמוך יותר מאשר אהבה. אז הוא שואל אותו, למה מיראה? ועל זה עונה לו יוסף, ויאמר יוסף אל אביו, בני הם אשר נתן לי אלוקים בזה, ויאמר, ככם נא אליי ועברכם. והנתיבות שלום ממשיך ומסביר לנו למה הוא מתכוון יוסף בתשובה שלו, והוא אומר, שבעצם יוסף בא וענה לו, מכיוון שהם נולדו כאן במצרים, בארץ התמאה הזאתי, כדי שהם לא יושפעו ולא ייקשלו מההשפעות של המקום התמה הזה, אין ברירה אלא לעבוד את השם במידת היראה, לעבוד במידה קשה, כדי להשריש בלב שלהם את הדברים האלה בצורה חזקה, כי שהבורא יודע על כל מעשה בני אדם וכל מחשבותם. אם הם היו עובדים במקום הזה במידת האהבה, הם היו עלולים ליפול באהבה נפולה. זאת אומרת, אהבה עם כל זה שזה בעצם מידה גבוהה יותר, קל יותר ליפול בה מכיוון שהיא קשה יותר. אז מה זאת אומרת אהבה נפולה? זה אהבה שנפלה למקום הלא נכון והפכה לתאווה. מאהבה היא הפכה לתאווה. מאהבה רוחנית זה הפך להיות לתאווה גופנית. זה מאוד קרוב אחד לשני. לפעמים מתבלבלים בזה. ולכן הוא אומר לו יוסף, לא, הם עובדים במידת היראה כדי שהם יוכלו לשמור על עצמם מנותקים מהתאוות שנמצאות כאן, כי אהבה קל להרבה יותר ליפול את האהבה. הרב דניאל הכהן סטבסקי, מהאתר של הבעל שם טוב, כותב, אהבה זה כוח של חיבור, אהבה זה כוח משיכה, אהבה זה כוח של דבקות וכוח של ייחוד, של התייחדות. אבל כשהכוח הזה יורד מהדרגה הגבוהה הזאת ומתלבש למקומות נמוכים כמו שהיה במצרים, אז זה נעשה תאווה. זה כאילו זה לוקח את האהבה ובעצם לוקח אותה למקום נמוך, זה מנמיך אותה.
ותאווה לכן זאת אהבה נפולה, זה אהבה בשבי, זה לא אהבה במקום הטהור שלה והנקי שלה, אלא זה אהבה שנפלה וקצת התלכלכה בדברים אחרים. אבל אפשר כמובן תמיד להעלות אותה למקור, להעלות אותה בחזרה למקום הנכון. אם יש תאווה, זה אומר שנמצא ניצות שם של אהבה, רק שנמצאת כרגע במקום הלא נכון. אז צריך, כשנמצאים במקום של תאווה, להרהר באהבה, שהאהבה הכי תאורה, שזאת אהבת השם, וכאן יש דרך לצאת משם. להרהר באהבה של השם, ודרך זה הבן אדם יכול לשאוב את האהבה הנפולה ולהחזיר אותה בחזרה למקום. אבל זאת עבודה מאוד קשה לעשות אותה במקום שאנחנו יודעים שנאמר עליו שהוא המקום הכי נמוך בעולם, 49 שערי טומאה, כן? כי ממצרים הרי ירדנו למצרים ועלינו ממצרים. זאת אומרת, אם יורדים למצרים, ארץ ישראל, זאת אומרת שיורדים למקום נמוך יותר. יורדים לגלות. אז אנחנו באמת בגלות, אנחנו יודעים שאנחנו בגלות, ואנחנו בגלות ארוכה מאוד מאוד, וגם אנחנו באופן אישי בגלות, כי אנחנו גם מחוץ לארץ ישראל, ואנחנו כולנו צועדים בגלות הזאת לקראת הגאולה השלמה, מחכים לביאת המשיח, מחכים שזה יגיע, מחכים לראות את בניין בית המקדש השלישי. תחילת החורבן, דרך אגב, של שני בתי המקדש, ציינו לא מזמן, לפני כמה ימים, בצום עשרה בטבת. 1950 שנה בערך לחורבן. אז כשאנחנו מברכים את הילדים שלנו, יש שמחה, אלוקים כאפרים וכמנשה, אנחנו מברכים אותם בעצם שיהיה להם את הכוחות, גם של אפרים וגם של מנשה, לשרוד את הגלות שאנחנו נמצאים בה. לשרוד את התקופה הזאת עד שתיגמר הגלות ויגיע המשיח ונגיע לגאולה השלמה. בעצם אנחנו באים ואומרים, כשאנחנו מברכים את הברכה, הלוואי וגם אתם תדעו לאזן ולדעת מתי זה טוב ומתי זה רע, מתי לעשות טוב ומתי זה זמן לזוז מהרע. כמו שהסביר לנו נתיבות שלום, מנשה מלשון נשני, סור מרע, ואפרים מלשון עשה טוב. כן, להישאר, שתהיה לכם היכולת לשמור על שתי המידות האלה, גם סור מרע וגם עשה טוב, ושתהיה לכם את התבונה להבדיל בין שניהם, לדעת מתי זה טוב ומתי זה רע, כי לפעמים אהבה שנראית טובה יכולה להתחבא במקום רע, שהוא תאווה. אז צריכים לשים לב לדבר הזה. אז אנחנו מברכים בזה. והדבר השני שאנחנו מברכים, אנחנו אומרים לילדים, הלוואי שגם אתם כמו אפרים ומנשה לא תושפעו מהסביבה שלכם, שתישארו נאמנים למורשה ולמורשת ולצוואה שישאיר לנו יעקב אבינו, שתדעו להקדים בעבודת השם את היראה לאהבה, כדי שלא איך הוא אומר הנתיבות שלום, כדי שלא יושפעו ויקשלו מהשפעת מקום תמה כזה, להיזהר. אז אנחנו בעצם בברכה הזאת נותנים להם את הכוח של המילים העתיקות האלה שהוריש לנו יעקב אבינו דרך הברכה שהוא נתן לבנים של יוסף. רש"י כותב, הבא לברך את בניו יברכם כברכתכם ויאמר איש לבנו, ישמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. לבנות אנחנו אומרים ישמח אלוקים כשרה רבקה רחל ולאה אמותינו, אבל אנחנו מתכוונים גם לזה, כי אנחנו לא נגיד לבת ישימך כאפרים כמנשה, אבל אנחנו מתכוונים לאותה כוונה, כן? תשמרו על עצמכם. אז מה אנחנו לוקחים, מה המסר של החומש בראשית? מה אנחנו לוקחים מכל הסיפור הזה? חומש שמתחיל בבריאת העולם ובקלקולו של העולם על ידי חטא אדם ראשון, חטא שהעונש שלו היה עונש מוות. זאת אומרת, החומש מתחיל בעונש מוות. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. אבל החומה שלנו מסתיים בחיים, ויחי יעקב, בזה אנחנו מסיימים. אנחנו לא מסתכלים על איך מתחילים, אנחנו מסתכלים על איך מסיימים. לפעמים ההתחלות יכולות להיות צולעות, אבל בסוף זה מסתיים כמו שצריך. לא תמיד ההתחלה היא כל כך פשוטה.
אז אנחנו חשוב לנו איך זה מסתיים הסיפור. אז הסיפור אולי התחיל בקלקול, אבל הוא מסתיים בחיים. הרב דוד אגמון מאתר מודעות, הוא מביא מהדברים של הרב מרדכי שיינברגר, והוא כותב ככה: יעקב אבינו הוא התיקון של אדם הראשון. היה לו את היופי של אדם הראשון. אדם הראשון הביא את המוות לעולם. לאחר חטא עץ הדעת נגזרה עליו המיטה, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. אבל יעקב הביא תחייה לעולם. כך שיש בפרשה הזאת סגירת מעגל של כל סיפורי בראשית. עד לפרשה הזו יעקב אבינו לא נקרא חי. רק עכשיו, כשהוא יורד למצרים, הוא חי 17 שנה של חיים טובים. על זה כותבת התורה, ויחי יעקב בארץ מצרים. 17 בגימטריה זה טוב. ויחי יעקב, אפילו אם הוא כבר לא בין החיים, כי החיים בעצם לא מסתיימים ממש עם המוות, אם הילדים ממשיכים את הדרך של ההורים, בדרכם של ההורים, עם השם של ההורים. מה שאדם בעצם משאיר אחרי מותו, הם הילדים שלו, שממשיכים והולכים בדרך שלו, ממשיכים את המורשת שלו, ממשיכים את המעשים הטובים שלו, ממשיכים את מי שהוא היה, ממשיכים את המצוות שלו, ממשיכים את המוסר ואת המסורת ואת כל מה שהוא נתן להם הבן אדם. הילדים הם חוליה נוספת בשרשרת שמתחילה מיעקב אבינו, וכל דור ודור נקשר בשרשרת הזאת ונמשך וממשיך את כל הדורות שקדמו לו, ומה שמעביר את כמו מסועה שעוברת לנו מדור לדור זאת הברכה הזאת. הברכה הזאת שאנחנו מברכים את הילדים, שאנחנו משאירים אותם פה ואיתנו ונותנים להם את המתנה של האבות שלנו, של הסבים שלנו, ומתפללים בזה שהם ימשיכו ויתנו את זה גם לילדים שלהם הלאה. מה שאנחנו משאירים אחרינו מעיד על האופן שבו חיינו את החיים שלנו. מה שנשאר בילדים שלנו מעיד על איך אנחנו חיינו את החיים שלנו, האופן שבו אנחנו ניהלנו את החיים שלנו, הדברים שבהם אנחנו השקענו מאמץ, הדברים שבהם השקענו זמן ואנרגיה, אלה הדברים שנשארים אחרינו. הם אלה שמעידים על החיים שלנו. מה שבאמת הכי חשוב בחיים זה מה אנחנו משאירים. אלה החיים, זה ויחי, אפילו אחרי המוות. מה שאנחנו משאירים אחרינו זה מה שעמלנו עליו ומה שהתאמצנו עליו כל החיים בזמן שהיינו כאן. זה מראה מה היה לנו הכי חשוב, במה התמקדנו, במה עסקנו, באיזה מצוות הסתקנו, האם היינו עסוקים באהבת הזולת, האם היינו עסוקים במעשים טובים, האם הבאנו דוגמה לילדים שלנו, שהיא באמת דוגמה של מורשת יעקב, האם נתנו להם את כל מה שהורישו לנו, האם העברנו להם הלאה את מה שאנחנו קיבלנו, האם ציידנו אותם במספיק תוכן, במספיק ירושה, כדי שיהיה גם להם מה להוריש. יש לנו אחרי, בבוקר בברכות השחר, הפסוק הבא שבא אחרי מודה אני, אומר, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. ורש"י מסביר, תורה, אותה תורה שמשה רבנו ציווה לנו, היא המורשה לקהל, היא הירושה לקהל, לאיזה קהל? לבנים של יעקב. אחזנוה ולא נעזבנה, זה מה שכותב רש"י. צריך לאחוז בה ולא לעזוב אותה. ולמה אנחנו צריכים לאחוז בחזק חזק? כי היא זו שמחזיקה אותנו. בכל סיום חומש אנחנו אומרים חזק חזק ונתחזק. למה? כי זה מה שמחזיק אותנו. התורה הזאת היא זאת שממלאה אותנו בכוח, ממלאה אותנו באנרגיה, ונותן לנו את הכוח להמשיך ולשרוד הלאה ולעשות את מה שאנחנו צריכים לעשות גם כשהדרך קשה וגם כשמתרחשים דברים שמאוד מאוד קשה לנו איתם. ואני מאחלת לכולנו שנזכה לשאוב מהתורה את כל החוזק הזה כדי שנהיה חזקים להתמודד עם מה שאנחנו צריכים להתמודד, ונהיה חזקים לחזק את מי שאנחנו צריכים לחזק, ונהיה חזקים להחזיק את מה שאנחנו, את מי שאנחנו צריכים להחזיק, ונהיה חזקים להחזיק חזק ולא לעזוב, שלא נעזוב.
לפני שאנחנו נשמע את השיר של היום, אני רוצה להקדיש... תודה. אני רוצה להקדיש את השיעור הזה גם לעילוי נשמת זכריה בן יפת חסן, רוח השם תניחו בגן עדן, ולהבדיל אלף אלפי הבדלות בשם כל ישראל, לזכות המצפים לזרע בר קיימה, חיים בן פי גציביה ואסתר לאה בצילה, משה מרסל בן וורה ומוריה חיה בצגלית זהבה, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולזכות המצפים לזיווג אגון בר קיימה משורש נשמתם, הדס בת אגר, חיה אליזה בת מזלית, ישראל בן חיה, רבקה בת חיה, דנדן דוד בן סמדר, בר אליעזר בן סמדר, ולהבדיל להחלמה מהירה ורפואה שלמה ובריאות טובה בגוף ובנפש של אמיליה בת אסתר, איתה בת שרה רבקה, יצחק בן אסתר שרה נחמה, בריש בן סורל, רסקה בת גיטל, שאלה שולה בת זינת ופזית בת נעמי, בתור שאר חולי עמו ישראל. את השיר הזה כולנו מכירים, זה שיר שבמקור שרה עופרה חזה, את המילים כתב בצלאל אלוני, הלחן הנרי ברטר, אבל בחרתי הפעם בביצוע של עומר אדם. להקריא לכם את המילים או שפשוט נשמע את השיר? להקריא את המילים? הוא היושב לו אי שם במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן רוב שמחה לילדים, הוא העושה משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה, אלוה שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד, שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם לאהוב, מה כבר נותר לנו עוד בימים, מה כבר נותר כל היום, שמש תקווה והמון מבטים, לילה ויום של חלום, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה, אלוה שמור נא עלינו כמו ילדים. נשמיע את השיר עכשיו. שנייה אחת, נתאפס על עצמי. שם במרומים, הוא הרופא.